שלום, כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-11 ל-18 במאי 2019. אז השבוע, בגדול, הוא שבוע שמצוין לבסס בו דברים. הוא שבוע שטוב להתחיל בו דברים שקשורים בעבודה, שקשורים ביחסים, שקשורים בהתחדשות בתחומים האלה שגורמים לנו לסיפוק בעולם החומר. פה בחיים, נכון ג'ורג'ה? ג'ורג'ה פה לידי, אני לא יודע אם אתם רואים זנב, ראיתם זנב? ג'ורג'ה. מעניקה לי השראה. אז השבוע הזה הוא מצוין כדי בעצם לקחת את השינויים שאנחנו רוצים להכיל בחיים שלנו ולהמשיך לעבוד עליהם, להמשיך לבסס אותם, לא לוותר במתודיות ובהשקעה, בגינון יציב כפי שנקרא. ובכלל, להעשיר ולרפא את הגן, את הגן. אנחנו מתחילים את השבוע הזה עם צמידות בין ה-IGEA, אלת הבריאות, למרקורי, מי שאחראי על המוח השמאלי שלנו, על ההחלטות והרעיונות שלנו, ואורנוס. זה זמן להחלטות חדשות ששדרגו לנו את הבריאות. תפסיקו לעשן, אולי תפסיקו לשתות, אולי תפסיקו לאכול גלוטן, אולי תהפכו להיות טבעונים. אולי אנחנו עכשיו לוקחים איזשהו משהו שאנחנו כבר ידענו בחיים שמעכב אותנו, שמחליש אותנו, איזשהו מקום שאנחנו מרגישים שהיד שמאכילה היא גם היד שמכה. אלה המקומות שאנחנו צריכים עכשיו לאסוף ולהשליך החוצה לקראת הקיץ. אנחנו מתחילים את השבוע עם זה, ועם משולש בין השמש לשבתאי, שמעניקה יציבות, מעניקה לנו יכולת להתבגר ולהסתכל על הדברים בצורה יותר אסטרטגית, פחות קפריזית. אני כל כך אוהב את כל היציבות השברית הזאת שמגיעה לנו, ועכשיו אנחנו בכלל מגיעים לזמן שהוא מאוד מאוד מתעמק בחמשת החושים וביופי ובהרמוניה ובכל מה שבעצם מספק אותנו דרך העולם המוחשי. הדמות של היופי בכל דבר, בכל דבר שמתקיים בו, יחס הזהב מורד ועד פנים, וכמובן הגוף האנושי, המאכלים והמשקאות שאנחנו יכולים ליהנות מהם, כל תענוגות העולם הזה הופכים להיות זוהרים ומרתקים ויקרים יותר עכשיו. בצדדים הפחות טובים של זה אנחנו יכולים לראות את התאוותנות שלנו גדלה. אנחנו יכולים לראות חשקים שהם לאו דווקא לטובתנו גדלים, שבסופו של דבר הם חלק מדפוס שאנחנו יודעים שאנחנו צריכים לשנות, ששם היד שמאכילה היא גם היד שמכה, ככה דרך אגב מאפיינים התמכרות. והעונג שזה מפיק לנו דווקא יהיה מה שימנע או יעכב את היכולת שלנו להתנתק מזה, להשתנות, לצמוח ולעשות את ההחלטות שאנחנו צריכים לעשות. אז זו חרב פיפיות האנרגיה הזאת. מצד אחד נעים להרגיש אותה, מצד שני תיזהרו, אל תעשו את זה נעים מדי. באמצע השבוע יש לנו משולש אדמה גדול בשמיים, והוא לא סתם משולש אדמה, נכון ג'ורג'ה שמזיזה לי את המצלמה? נכון. הוא משולש אדמה מאוד מיוחד בגלל שהוא מערב את שני המאורות ואת פלוטו, הכוכב שאחראי על טרנספורמציה. שני המאורות הם האגו שלנו, הם הזהות האישית שלנו, הם הפילטרים שדרכם אנחנו מתקשרים עם העולם, השמש והירח, הצד הזכרי והנקבי בנו, הרגשי והמעשי. ג'ורג'ה, די להזיז את זה. זה לא פסל אחרות מה את מטפסת על זה. בואי, כפרה שלי, את רוצה להגיד משהו. תספרי לנו סיפור לחג אביב שמח. אז שתי המאורות הם הפילטרים שלנו לעולם, ופלוטו אחראי על טרנספורמציה. חשוב שנעניק לעצמנו, או לפחות נאמין בעצמנו, נאמין שאנחנו יכולים להשתנות בזמן הזה. ג'ורג'ה, השערות שלך פה. נאמין שאנחנו יכולים להשתנות בזמן הזה ולהשתדרג בזמן הזה, ולקחת את הצל שלנו, את הדברים שאנחנו הכי לא גאים בהם, ולאבד, לחשל את החומר גלם הזה לכדי כלי. כלי שאנחנו יכולים לעבוד איתו יותר טוב בחיים שלנו. אז יום שלישי הוא טוב מהבחינה הזאת. הוא טוב לעסקים. יש לנו גם משושה בין ונוס למרס ביום הזה. שזה משהו שמשפיע לכל אורך השבוע ונותן איזושהי אנרגיה ואיזושהי
דחיפות ורצונות לספק את עצמנו. גם במובנים כספיים, גם במובנים של מערכות יחסים, אינטימיים, אהבה, ובכלל. זה יוצר חשק ליהנות, ועוד לא סתם ליהנות, ליהנות בחברת אנשים. אבל דווקא יום שלישי בערב יכול להיות קצת לחוץ מהעניינים האלה, צריך להיזהר לא להתעצבן מהר מדי. ביום רביעי ונוס עוברת לשור ומגבירה בעצם, היא חוזרת הביתה למזל השלט שלה, והיא מגבירה בעצם את אורה במזל הזה, והיא מגבירה את כל אותם תכונות שדיברתי עליהן בתחילת הוידאו, את הצורך בהרמוניה, ביופי, בעונג, בסיפוק. ה-15, ובכלל השבוע הזה, הוא רגיש מהבחינה הזאת, שאם אנחנו לא מתירים לעצמנו לשנות את הדברים שצריך לשנות, אנחנו דווקא בזמן הזה של ה-15 יכולים להרגיש את הפצע חד מתמיד. להבין שאנחנו חייבים להתייחס לזה יותר מתמיד. צריך לשים לב ב-15 לחודש לדברים שעדיין כואבים לנו, הדברים שעדיין פוצעים אותנו. להסתכל עליהם בעיניים, להתמודד מולם, להתרכז בריפוי של הדברים האלה. זה טוב בתאריכים האלה. ובכלל אנחנו הופכים להיות יותר אינטימיים, אנחנו הופכים להיות יותר ילדותיים קצת עם הצרכים והרצונות שלנו בהמשך השבוע ולאורך השבועות הקרובים, כאשר מאדים נכנס לתוך מזל סרטן. מאדים בסרטן הוא קצת פסיב אגרסיב, הוא לא כזה בוגר ברגשותיו, הוא יכול לנוע מצד לצד ויכול להיעלב ולהתלהט מאוד מהר, אבל מה שבאמת חשוב לו זה אינטימיות וחברות ונאמנות ותחושת השייכות הזאת שאי אפשר לקנות אותה בכסף, שאי אפשר להשיג אותה בעולם הזר והמנוכר. ולכן אלה שבועות שבמיוחד טוב לפעול למען המשפחה, טוב לפעול למען המעגלים היותר קרובים אלינו, ולפעול עבור הזהות האישית שלנו. אנחנו צריכים יותר לשים לב גם לעיכול הרגשי שלנו בזמן הזה, שיכול להיות יותר, בוא נגיד, לא סדיר, וקצת גזים יכולים להיות לנו, או כאובי כאבה, לא סתם, אני מדבר באופן מטאפורי כמובן. כלומר, בקיצור, זה עושה את כל התהליך העיכול הרגשי ליותר רוגש, ולפעמים גם יותר רועש, אחרי שהיה שקט. ויום חמישי, ה-16 לחודש, הוא רגיש מהבחינה הזאת. יום שישי דווקא הוא טוב לסגירה של הסכמים וחוזים. צריך להיות סבלנים ביום הזה, לא לאבד סבלנות ביום הזה. הירח עומד מול אורנוס, אבל לאפשר לעצמנו לחדש. מרקורי יהיה במשולש לשבתאי, זה זמן מעולה דווקא להסתכל על דברים שהם יותר ארוכי טווח, ובאופן כללי לעשות החלטות שקולות, זה טוב ביום שישי. רק לא להתעקע על הרעיונות שלנו בשישי שבת הזה, לדעת להיות גמישים רעיונית. ובכלל, כשאנחנו מגיעים לשבת, אנחנו מגיעים גם לירח מלא, יש לנו הגברה אנרגטית לאורך כל השבוע, עד ה-19 לחודש שבו יש את הירח החדש, 18 בלילה. וזה זמן שבו גם ונוס, אותו כוכב מערכות היחסים, הסיפוק, האהבה, הכסף, נצמד לאורנוס. אורנוס שמביא לשינויים, שמביא לשדרוגים, שמביא לתהפוכות. בצד הטוב של זה אנחנו יכולים להכיר אנשים חדשים, למצוא עבודה חדשה, למצוא דרכים חדשים לסיפוק, לשדרג את מערכת היחסים, לשדרג את העבודה, להגיע לאיזשהו מעמד חדש. חשוב שנהיה מאוד גמישים וחשוב שנרצה לעשות את זה. בצד הפחות חיובי של זה, אנחנו לא סבלניים במערכות יחסים שקיימות לנו או כלפי העבודה שיש לנו. אנחנו יכולים לא להעריך מספיק, אנחנו יכולים להתנתק ולעזוב, כי אנחנו כבר רוצים להמשיך קדימה ואין לנו סבלנות, ומזה יש להיזהר. הירח המלא נמצא ב-29 מעלות הקרב, אם אני לא טועה, או 27 מעלות הקרב. 27 מעלות הקרב, זה ירח מאוד עוצמתי, זה ירח מאוד טרנספורמטיבי, זה ירח שמבקש מאיתנו להשתנות, אבל מולו עומד מרקורי בשור, עם עוד הרבה כוכבים בשור שמונעים בעצם את השינוי הזה מצד אחד. מצד שני מזכירים לנו מה באמת חשוב, מה באמת הבית, היציב, הקרקע, מקרקעים אותנו מאוד ומייצבים גם את התהפוכות הרגשיות. אז צריך לקחת את כל הסטליום הזה בשור, כפי שאמרתי בתחילת הוידאו, כגורם מאזן, להבין כמה טוב אנחנו יכולים לקבל ממה שיש,
ממה שאנו, מהעולם הזה, מהמחיה בו, אבל לא להתאפס על הקיים, לא להתאפס על החומר, לא להתקבע, לאפשר לעצמנו לעבוד עם הצל ולהשתנות. הירח הזה הוא ירח כחול, כי הוא הירח הרביעי בעונה. במקום שלושה ירחים בעונה, זה קורה בערך פעם ב-2.7 שנים. הירח הזה היה נחשב על ידי השבטים האמריקאים כירח הפרחים או החלב, או ירח הפירות, כי באמת הטבע היה מתמלא בזמן הזה ופורח ונותן מטובו. וכך, במילים אלה אני גם אסיים ואבקש מכם שתיתנו מטובכם לסובבים אתכם ושתקבלו מטובם ומטוב הארץ. ואם אתם רוצים ללמוד איתי, הקבוצות שפרסמתי נפתחות בתחילת יוני. יש גם עוד מקום לקבוצת מתקדמות, מי שמכיר אסטרולוגיה ורוצה להצטרף או רוצה להצטרף לקבוצת המתקדמים, מוזמנים ליצור איתי קשר. ויש הנחות שנגמרות ב-20 במאי לקורס המתחילים שיפתח בסתיו, אז חבל לפספס אותם. תסתכלו אצלי באתר או בפייסבוק, הכי טוב בפייסבוק, אני לא יודע אם עדכנתי את זה באתר או באינסטגרם, ותוכלו לראות את הדברים. כמובן שניתן ליצור איתי קשר. אז תודה שאתם שומעים, משתפים, מריצים הלאה בשם ג'ורג'יה. ג'ורג'יה המתוקה, שמחליפה פרווה לפרוות קיץ עכשיו. כל יום אני מוריד לסוודר, ובשמי, חגים שמחים. תודה רבה.